יש כעת גל של אנשים, לטעמי הם טיפשים או מטומטמים או עיוורים, שתוקפים בצורה קיצונית את תנועת המחאה. הם באים מכל המקומות. כל המקומות, אני מתכוון מכל רחבי הארץ, בכל מיני מקומות עבודה, כולל פה. אנשים פשוט מביכים. יש להם טענות, לא להאמין את הטענות שלהם. אני מוכרח להגיד לכם כמה דברים שאולי יישמעו בוטים, אולי יישמעו גסים, אולי אפילו יישמעו מסריחים. קחו למשל בחורה בשם מרגול. הגיעה לשיא תהילתה בהזניית התרבות הישראלית, בתוכניות קשת, בתור אחת שכל זמר שעולה, היא אומרת לו, או, עקרות, יא ממזר, קראת עלית הלב. וכמובן עם חיוך מקסים וזה ופה ושם. היא נגד המחאה. למה היא נגד המחאה? כי היא הופלטה לרעה פעם על ידי צפונים, בונבונים, לא יודע מי. היא אש וגופרית. אחת האמירות הפלצניות שלה שנאמרו אתמול לאבי שושן מוויינט הייתה, אני מצטט, זו מחאה פוליטית, הם רק רוצים להפיל את נתניהו. פשוט סבתא שלהם לא הורישה להם דירה בבאזל. מרגול, אני גם בין המפגינים. סבתא שלי לא הורישה לי דירה בבאזל כי היא נשרפה באושוויץ. וגם סבא שלי. וגם עוד סבא וסבתא. הם כולם נשרפו באושוויץ, מותק. מי את יא חושלוקי, יא אקרותית, יא איבן אל כלבה, שאת תבואי לטעון טענות מזדיינות כאלה, יא אפס. מי את? מאיפה הבאת את התינופת הזאת שיצאה מהג'ורה שלך? ואת מקצוענית בתור ג'ורה כמוני. שנינו ג'ורות. רק אני ג'ורה יותר אינטליגנטית ממך. ולא בגלל שנולדו סביי וסבותיי ונרצחו שם, הם אשכנזים. ואת כמו אחרונת אפרחה, שוב העלית את הנושא העדתי, כי לא היית שם ולא ראית שיש שם יותר בני עדות המזרח מבני עדות אשכנז. יושבים חבר'ה שהוריהם באו מטריפולי, מתימן, ממרוקו, מרומניה, מפולניה, וחלק הגדול ביניהם נולדו בארץ להורים שגם הם נולדו בארץ, וכואב להם. לך לא כואב. עם החוזה שיש לך בקשת, למה שיחב לך? עם הטון הפרסומות שעשית, אני לא יודע למה, להפקות כביסה או לקנדונים, שכחתי כבר למה, ברור שאין לך בעיה, אבל יש להם בעיה. עשיתם אותם סמרטוטים, 150,000, כל אלה שהלכו עם עגלות עם ילדים. מה הם, קומוניסטים שהגיעו מסין? הם אנשים עובדים, משרתים במילואים, משלמים מיסים, רוצים לחיות חיים נורמליים. סבתא שלהם לא הורישה להם דירה בבאזל. עלק אינטליגנטית. לא סתם אומרים על אנשים כמוך שהם פרימיטיביים ומתפרנסים מהעלק חוכמה הפרימיטיבית שלהם. השר יולי אדלשטיין לא רק יוצא שדות המזרח מטומטמים, גם אנשים ששמם אדלשטיין. שועלים קטנים שמסתובבים עם חולצות אדומות. שואלים. מה אתה רוצה להגיד אדלשטיין? מה זה שואלים? שואל זה חיה חכמה, אבל מה אתה מתכוון? יעני ערמומיים? יעני מניאקים? מה? למה התכוונת, יא גאון? אדלשטיין, למה? שר ההסברה של מדינת ישראל, למה? או איוב קרא, הוא שונא חולצות אדומות. וואלה, היו שם אלפי אנשים עם חולצות כחולות, למה אותם אתה לא מקלל? וחולצות לבנות, וחולצות שחורות. החולצה, זה מה שמפריע להם. מה אומר איוב קרא?
אוי, הם אוכלים סושי. תגיד לי, איוב קרא, לא מזמן, לא, פחות משנה, בתור סגן שר בממשלת ישראל נסעת לחו"ל לייצג את המדינה שלי, לייצג אותי. עם מי נפגשת? אתה רוצה שאני אזכיר לך, סגן השר איוב קרא, עם מי נפגשת? אני בטוח שאתה לא רוצה שאני אזכיר לך. אתה נפגשת עם איינס קריסטיאן שטראכה. איינס קריסטיאן שטראכה. אתם יודעים מי זה איינס קריסטיאן שטראכה? זה המחליף של יור גיידר, מנהיג המפלגה הנאו-נאצית באוסטריה, שכל הארגונים היהודים מחרימים אותו. ואיוב קרא נסע לפגוש אותו. הוא ישב לאכול איתו. מה אכלת איתו? לא אכלת סושי, אכלת שטרודל? אכלת שניצל? סושי יותר זול משניצל, יא אהבל, איוב קרא. אתה נפגש עם נאצים. כל הכבוד לך, אתה מייצג נאמנה את מדינת ישראל. כל ראשי הקהילה היהודית בווינה שילחו מכתב זוהם לראש הממשלה. איך אתה שולח את האהבל הזה לפגוש יושב ראש מפלגה אנטישמית? ציטוט, אריאל מוזיקנט, נשיא הקהילה, כותב לנתניהו: פעולתו של קרא היא בבחינת סכין בגב לקהילה היהודית. זו בושה למדינת ישראל ובגידה בקורבנות השואה. סגן שר במדינת ישראל, איוב קרא, גאון, גאון. האינטליגנציה שלך נוזלת. אולי אתה שואל בכלל, אולי אתה כל כך חכם שאתה משחק אותה טמבל, וכולם חושבים שאתה טמבל, אבל אתה לא טמבל, אתה שואל חכם. עוד כוכב, עוד כוכב שיש לו בעיה. זה היה בכנס שכל המלקקי הכוזים הגיעו ללקק לביבי. ראש העיר נשר, דוד עמר: חבר'ה, תקשיבו, טוב מאוד לחיות במדינה הזאת. מי שהולך לנתב"ג לא מוצא עגלות, מי שהולך לקניות בסופר לא מוצא עגלות, הכל פה טוב. הכל פה טוב. אתה הולך ברוטשילד ב1:30 בלילה, כולם שם עם נרגילות, גיטרות וסושי. זאת מחאה? שואל ראש העיר. ביבי, זאת לא מחאה. הנה עוד פרופסור, נציג ליכוד גאון. זאת לא מחאה. אם זה לא מחאה, מה זה? זה וודסטוק? זה פסטיבל הזמר בסגנון עדות המזרח? זה התימניאדה? זה כנס חזנים אשכנזיים בהיכל התרבות? מגיעים אלפי אנשים מכל הארץ, וגם בכל הארץ יש שואלים. הכל בסדר. מעניין אם תושבי נשר כולם מאושרים מראש העיר שלהם. עכשיו, מישהו יכול להסביר לאותם חברי ליכוד נכבדים, שיהיו בריאים באמת, בכל הלב אני מאחל להם, שלא יזדקקו לרופאים, כי הרופאים כועסים, הם לא עובדים. למה המורים, העובדים הסוציאליים, השוטרים, נהגי המוניות, נהגי המסעיות, הרפתנים, ההייטקיסטים, הורים צעירים, זוגות לקראת נישואים, מתמחים, אחיות, עובדי ייצור, מאבטחים, עובדי ניקיון, ניצולי שואה, קשישים החיים בקצבת אבטלה, הורים לילדים אוטיסטים, למה כולם מתעוררים? כי טוב להם, הנה על רבקום. מה, שמו עיניכם לראות? למה כולם קמים? אשכנזים וספרדים וגם תימנים, מרגולינה על אוכתק. מה קרה לכם? השתגעתם? התחילה פה מחאה תמימה. אז הקרן תרמה להם 14 דגלים, וציפי ממולדת נתנה להם 17 שלטים על הזין של מזרחי. נתנו להם, אז מה? הם מוצאים מהכסף שלהם. הם תמימים, הם לא מבינים שעובדים עליהם. ילדים בני 26, 5, 7. אין להם ניסיון בלעשות מהפכות. אז מפתים את דפי, ילדה טובה. מפתים אותה לבוא לאיזה פאקינג תוכנית נבחרת ישראל, ועושים ממנה צחוק. מה את הולכת לשם? את בחורה רצינית.
אל תסתנוורו. והיעד זה לא תל אביב, רבותיי, היעד זה ירושלים. עם כל האנשים האלה שאני הזכרתי. מורים, עובדים סוציאליים, שוטרים, נשות שוטרים, על שוטרים אסור. נהגי מוניות, נהגי מסעיות, רפתנים, הייטקיסטים, הורים צעירים, זוגות לקראת נישואים, רופאים, מתמחים, עובדי ייצור, פרי הגליל, עובדי ניקיון, עובדי קבלן. תיסעו לירושלים, תקבעו יום. זה המקום. יש כנסת, יש קריית ממשלה, שם נחרצים גורלות. מצור של 200-300 אלף איש, ופני המדינה משתנים. חלומות באספמיה. הון שלטון, עולם תחתון, קביליו.